שלום, אנחנו עדיין עוסקים בפרק החמישי בספר תומר דבורה של רבי משה קורדוברו, ואנחנו לומדים על איך להידמות לקדוש ברוך הוא במידת החסד שלו, ומילא גם לקנות מידת חסד לעצמנו. ואנחנו בשיעור הקודם עסקנו בכמה משמונת הנקודות, דיברנו על שלושה, עכשיו בעזרת השם בשיעור הנוכחי אנחנו נעשה סקירה של חמש נקודות נוספים, ושבהם רבי משה קורדוברו מלמד אותנו מה אפשר לעשות כאן בעולם האנושי שלנו, כך שאנחנו נקנה את מידת החסד, ובעצם כמו שדיברנו בשני השיעורים הקודמים, אנחנו באמצעות כך נוכל לגמול חסד כביכול עם הקדוש ברוך הוא, ובעצם אדם שהוא גומל חסד כלפי הקדוש ברוך הוא, הופך להיות גם כן איש חסד בהופעה שלו האנושית בעולם הזה, וגם כן בעיני בני אדם הוא יראה את פני החסד שלו. אז בואו נראה, אנחנו באמצע הפרק החמישי, בנקודה הרביעית, פסקה שמתחילה רביעית, כמו בכל השיעורים, אני ממליץ לכם שתעקבו גם בתוך הספר. רביעית, לתת צדקה לעניים. כן, דיברנו בשיעור הקודם על ביקור חולים, ולפני כן על מצוות ברית המילה, ולפני כן על ההתכווננות שלנו בזמן הלידה, והנקודה הרביעית היא צדקה לעניים. עכשיו אנחנו נראה בנקודות הקרובות שנדבר עליהן, שכאן בתומר דבורה רימק מתחיל לדבר בשפה שהיא מאוד מאוד קבלית, ואנחנו בשביל באמת לעשות סקירה יחסית מהירה, לא ניכנס לעומק של המשמעויות כאן של הכוונות הקבליות, אבל כן חשוב שנקבל איזושהי תמונה לגבי הרעיון הכללי, ומה שיצליח כל אחד לדלות מזה לגבי פרטי הפרטים של הכוונות, מה טוב. כמובן שראוי להעמיק בזה ככה בצורה יותר בעריכות, מי שזה מתאים לו. אז הרביעית, לתת צדקה לעניים. ודוגמת יסוד ומלכות. כן, ספירת היסוד, ספירת המלכות, היסוד משפיעה על המלכות. והצדקה הראויה עליהם פרשו בתיקונים, בתיקוני הזוהר, לקיים 90 אמנים, 4 קדושות, 100 ברכות, 5 חומשי תורה בכל יום. ועוד כל אחד כפי כוחו ימשיך צדקה מתפארת לעניים הללו, ויזמין עליהם לקט מהספירות כולם. שכחה מסוד העומר העליון, שהיא בינה, ופאה מבחינת המלכות עצמה, שהיא פאה לשאר המידות. וכתוב בספר ויקרא, לעני ולגר תעזוב אותם, לגבי פאה, שאפילו התפארת גר למטה במלכות, וצריך לתת לו מאלו התיקונים. וכן מעשר עני, להעלות המלכות שהיא מעשר אל היסוד הנקרא אני. ואם יקשרנה בתפארת, ייתן מן המעשר אל הגר, וכמה תיקונים נכללים בזה. כאמור, לא נפרט כאן הסבר לגבי כל פרט ופרט שהוא ציין כאן. נאמר באופן כללי. התנהלות של אדם בעבודת השם, היומיומית, שבעצם אנחנו מקיפים את עצמנו בשגרת היום שלנו, בהתקשרות לקדוש ברוך הוא. כמו שהוא מצטט כאן מתיקוני הזוהר, מה שמצוטט גם בהרבה ספרי הלכה, שראוי שאדם משתדל לענות אמן 90 פעם, לברך 100 פעם, להגיד 4 קדושות, שזה הקדושה שאומרים בציבור בשלושת התפילות, ועוד הקדושה של המיושב שאומרים בתפילת שחרית, להקיף באיזשהו אופן את 5 חומשי תורה בכל יום, כך מופיע בתיקוני זוהר. והוא ממשיך ואומר, כל אחד כפי כוחו ימשיך צדקה. ובעצם הפעולה הזאת של להקיף את עצמי בהתקשרות עם הקדוש ברוך הוא, בזה שאני מקדש את שמו בעולם הזה, בזה שאני מכוון את הברכה כלפי הדברים שהם ממש הנאות העולם הזה, ומקשר את עצמי אל התורה, באמצעות לימוד התורה, כל אלו הם סוג של צדקה מבחינה פנימית, שבו, כמו שאומר בהתחלה, דוגמת יסוד ומלכות, שבו ההשפעה הפנימית היא יורדת לתוך כלי הביטוי, כלי הקבלה של העולם שלנו שבו אנחנו חיים. ובעצם צדקה לעניים, הן במובן הפשוט של הדבר, ואנחנו נגיע לזה ככה כשנסכם את שמונת הנקודות הללו, במובן הפשוט של לתת צדקה, והן במובן המופשט יותר, הרוחני, של לתת צדקה
בעצם להנחיח יותר את הקדוש ברוך הוא במקומות שבהם יש איזה עוני ואיזשהו חיסרון מבחינה רוחנית, שבו אנחנו מורידים לתוכו את הקדושה, את הנוכחות של הקדוש ברוך הוא. זה באופן כללי הנקודה הרביעית. נקודה החמישית, הכנסת אורחים. שוב, נדגיש את זה, את העיקרון הזה שוב ושוב, שהוא מדבר כאן על דברים מופשטים ורוחניים, שבעצם גלומים בתוך המעשה בפועל כאן בעולם הזה. דיברנו על צדקה עכשיו, זה צדקה ממש, שבתוכו גלומים דברים. ואנחנו מדברים עכשיו על הכנסת אורחים, שגם בהכנסת אורחים ממש, גלומים בתוכו יסודות רוחניים מאוד משמעותיים, כמו שהוא יפרט כאן. וגם יש אופנים נוספים להכניס אורחים במובן היותר רוחני ומופשט, כמו שנפרט כרגע. זה אומר כך. חמישית, הכנסת אורחים, הם התפארת והיסוד. לתת להם בית מנוחה שינוחו בו. דהיינו המלכות. כיוון שהם הולכי דרכים, בסוד הגלות, לחזר על הוועידתם, צריך להכניסם שם. כלומר, בעצם אומר כאן, שמה זה הכנסת אורחים? יש אדם שהוא כרגע לא נמצא במקום שלו. וכשאני מכניס אורחים, אני נותן לו מקום. אפילו שהוא בדרך מבחינתו, והוא נודד. עדיין, כשאני מכניס אורחים, הכנסת אורחים היפה ביותר, היא לגרום לאדם שמתארח אצלי להרגיש בבית, להרגיש שזה המקום שלו. אומר הרימק, שיש מצב שבו גם האלוקות בעולם הזה, התורה בעולם הזה, אין להם מקום. והכנסת אורחים שאני יכול לעשות, זה לתת מקום שהתורה תהיה בבית, שהקדוש ברוך הוא ששורה בעולם הזה, זה יהיה המקום שלו. יהיה בבית, ירגיש בבית כביכול. ולפי המתבאר בזוהר, שזו מתקיימת בהולכי על דרך שיחו. כן, זה פסוק משירת דבורה בספר שופטים, שדבורה מהללת את הקדוש ברוך הוא ואומרת שמי שההולכי דרכים, זה יהיה השיחה שלהם. הנפלאות של הקדוש ברוך הוא, שהוא ניצח את אויבינו ואפשר לנו לשבת בנחת במקומנו, שזה באמת שני הצדדים של העניין. ההולכי הדרכים שיש להם איזושהי שיחה שעוסקת בנפלאותיו של הקדוש ברוך הוא, מצד אחד, ומצד שני, שהתוכן של השיחה שלהם זה שהקדוש ברוך הוא מאפשר לנו להיות בנחת במקומנו. והזוהר כאן, שהרימה כאן מתייחס אליו, מתאר שבעצם השכינה היא מלווה את הולכי הדרכים. ובעצם הולכי הדרכים הם יכולים למשוך איתם את השכינה, ויש איזו הזדמנות מיוחדת להולכי הדרכים לחיבור עם הקדוש ברוך הוא, ככה בצורה יותר קרובה ואינטימית. כי השכינה מלווה את הולכי הדרכים ושומרת עליהם. כך בזוהר, בפרשת וירא, דף קט"ו עמוד ב'. הוא מתייחס, אומר, שהם המתגרשים מבתיהם לעסוק בתורה, אנשים שהולכים בדרך כדי ללכת למקום אחר לעסוק בתורה. הרימק הלך עם זה בצורה ככה מאוד מוחלטת, והיו לו תקופות של גירושין, שהוא ככה היה מנותק מההקשרים הרגילים שלו על העולם הזה בשביל לעסוק בעבודת השם. שהם מתגרשים מבתיהם לעסוק בתורה, שגורמים שיהיו האורחים עוסקים בצורכי המלכות. וכן כל העושה ייחוד אל התפארת במלכות מבחינה אחרת וקובע מקום לתורתו, גורם שהתפארת יעשה מלונו במלכות. כלומר, אומר כאן הרימק, יש כאן שני דברים שאפשר לעשות, שתי תנועות רוחניות שאפשר לעשות, שכל אחת הן תנועות הפוכות, אבל הן פועלות פעולות שיש קשר ביניהן. שפעולה אחת היא שאני יוצא ממקומי ואני הופך להיות אורח, ובכך אני דווקא מאפשר לעצמי להכניס אורחים. יש כאן כמה, ככה הפוך על הפוך. אני מאפשר לעצמי להכניס אורחים, להזמין את השכינה אליי. והצד השני, זה מה שקורה כאן, העושה ייחוד אל התפארת במלכות, שהוא בעצם יוצר מקום, הוא לא נודד מביתו כדי ללכת הווי גולה למקום תורה, זה בחינה אחת שהוא מתייחס אליה. הבחינה השנייה, זה דווקא, כמו שאנחנו יודעים שהגמרא אומרת, שאדם שקובע מקום לתפילתו, אז הגמרא משבחת אותו ואומרת אליו שהוא מתלמידיו של אברהם אבינו, וכן, אברהם אבינו שהכניס אורחים. אז גם יש את הבחינה הזאת של לקבוע מקום, שבמקום שבו אני נמצא יש מקום של קביעות
לתורה ולעבודת השם, ולזה יש בחינה של הכנסת אורחים מצד אחר. וכן פירש בתיקונים, ולאורחים צריך להכין אכילה, הרי כשאני מכניס אורחים, אז מה אני צריך לתת להם את צורכיהם? אכילה, שתייה, לוויה, דיינו שצריך להכניס התפארת והיסוד אל המלכות, ולתת להם שם אכילה, כן? כמו שאתם ודאי שמים לב, הרמ"א כאן שוב עושה את הזיגזג הזה בין הדיבור על המישור הקונקרטי, המוחשי של העולם הזה, הפשוט, שאני מכניס אורחים, אני צריך להביא להם אוכל, אני צריך להציע להם שתייה, צריך ללוות אותם קצת בדרך וכן הלאה. משתמש בתיאורים כאלה, ובאותה נשימה אומר הרמ"ק, תיאור של מה קורה במישור של הספירות, במישור הרוחני של הקדוש ברוך הוא. ובאמת זה עיקר המסר שככה חורז בכלל את כל הספר, ובפרט את הפרק הזה, שהדברים שאנחנו עושים כדי לגמול חסד עם בני אדם, או בכלל הדברים שאנחנו עושים במישור של הפעילות שלנו בעולם הזה, מלווה אותם או גלום בתוכם התרחשות רוחנית שאפשר להיות, שאנחנו יכולים להיות מחוברים להתרחשות הזאת, ואנחנו יכולים גם להיות בהכרה ברמה כזאת שאנחנו בוחרים איך לנתב את הפן הרוחני הזה של ההתנהלות שלנו. על כן הוא אומר כאן שהכנת האכילה, השתייה ולוויה בהכנסת האורחים היא בעצם בשפה הפנימית, היא הכנסת התפארת והיסוד אל המלכות. כן, אם המלכות אלה האורחים שהם, לפני שאנחנו נותנים להם משהו, אין להם שום דבר, כי הם לא נמצאים במקום שלהם. צריך להכניס להם את השפע הזה, את השפע של התפארת והיסוד, ולתת להם שם אכילה מעין, כאן הוא מצטט משיר השירים, באתי לגני וכולי, אכלתי יערי עם דבשי. ומה האכילה הזאת מבטאת או מייצגת? שהוא שפע ראוי להנהגה התחתונה המתפשטת מצד הגבורה המתוקה. ולעומת זאת, או הצד השני של המכלול הזה, זה שתייה, מעין שתיתי ייני עם חלבי, כמו שכתוב בשיר השירים. שהוא שפע פנימי מן היין המשומר ומסוד החלב המתמתק. לקשר התפארת במלכות, יעקב ורחל והגבורה בנצח או בהוד, כי כן פרשו ברעיה מהמנה בזוהר, והלוויה להביא עצמו ובנשמתו שם עמהם בדיוקן עליון. כלומר, קודם כל, באופן כללי נאמר שהאכילה היא מבטאת את השפע שאדם צריך בשביל החיות החיצונית, ברבדים היותר חיצוניים, והשתייה היא גלום בה איזה משהו פנימי יותר, כמו שהמים מחיים את האדם בצורה יותר פנימית, כמו שהיין מביא את אותה סוד, או מוציא את הסוד. כך השתייה היא בעצם, הצעת השתייה היא משהו מעבר להצעת האכילה. הצעת השתייה היא קשורה באמת לנסות להעניק משהו שהוא מעבר לצרכים הכי הכי בסיסיים, אלא משהו מהסוד של החיים. והלוויה להביא עצמו ונשמתו שם עמהם בדיוק כאן עליון. הלוויה זה ממש להיות איתו. ממש ממש להיות איתו במובן הכי הכי פנימי. במובן הרוחני זה דבקות. ללוותם שם. עוד להביא שאר הספירות שם עמהם. לעשות להם לוויה טובה. וכמה דברים נכללים בתיקון זה. כללו של דבר. זה העיקר כאן, וכל המעיין בפרטים האלה יבורך. אבל העיקר הכללו של דבר. ישתדל בצורך הדיות, כמו שאמרנו, בצרכים הפשוטים, האנושיים, של באמת להכניס אורחים לאנשים שהם בדרך, אנשים שהם ככה נמצאים בסביבה והם לא נמצאים במקומם, להזמין אותם, להכניס אורחים במובן הכי פשוט, להציע להם אכילה, שתייה, ללוות אותם. ישתדל בצורך הדיות ויכוון ברמיזותיו. כלומר, בתוך הפעולות האלה האדם יכול להיות מכוונן בהכרה שלו להתרחשות הרוחנית כאן. ומובטח הוא שיעשה למעלה כיוצא בו. אדם שהוא מכוונן לכך שההכנסת האורחים שלי כאן, היא לא רק הכנסת האורחים שלי כאן, היא גם פועלת פעולה במישור רוחני, אז מובטח הוא שבאמת זה יעשה פעולה במישור הרוחני. אחר שיהיה בקיא בסודות, זה דבר שכמובן דורש לימוד. ומה טוב להזכיר בפיו רמיזת כוונתו הנכונה בשעת מעשה, לקיים בפיך ובלבך לעשותו, אז זה כמו שהרבה עושים לשם ייחוד קודש בריך ושכינת, לפני הרבה מהמעשים שלהם, ואדם שהוא ככה יודע יותר לדייק ולשים את האצבע על מה קורה כאן בעצם, מבחינה פנימית, אז הוא אומר, רמק אפילו טוב להוציא את זה בפה, וככה זה יוצר יותר
דריסת רגל לתהליך הפנימי הזה בעולם שלנו. הנקודה השישית, עסק החיים המת. בדבר זה האח התייחס למעלה קשה מאוד, כי הוא סוד הספירות שהן מתעלמות או מסתלקות אל נרתיקן למעלה. כמה צריך לתקנן ולהרחיצן מכל חילאת אבון ולהלבישן לבנים, ליבוני הספירות באור המעשה הטוב, להתעלות בסוד אחד לקשרם למעלה, ולשאת אותם על הכתף, סוד עילוי הספירות אחד על אחד. כל פעם, כאן אני יוצא רגע, הוא מדבר כאן על איך אנחנו מתייחסים לאירוע של מוות, באירוע של מוות זה קשה לדבר עליו במונחים רוחניים, אומר כאן הרמק, בגלל שבעצם מה קורה במוות, כל הרוחניות נשאבת מתוך הגשמיות. ולכן, איזה עבודה רוחנית אנחנו יכולים לעשות כאן. עד שיתעלו למעלה מהכתף שהוא תחילת חיבור הזרוע בגוף, ולמעלה מזה הוא סוד הנעלם שאין השגה בו. ויכוון בסוד הקבורה, הפסוק, ויקבור אותו בגיא. בספר דברים. שהתרגום של זה, בתלי שר מחילן דרחמי. כן? ב-13 מידות הרחמים, שבהם אנחנו עסקנו בהרחבה בתחילת הספר הזה, שהן נובעות בכתר, בבחינותיו הפנות למטה, כן, אתם מוזמנים לחזור לשיעורים שעוסקות מידת הכתר, ויש איזו בחינה מסוימת בתוך מידת הכתר של התכווננות למה שלמטה ממני, לרחם בתחתונים, ומשם יעלה הנקבר אל העדן העליון, חוכמה שבכתר, וצריך התיישבות הדעת בזה מאוד, יש פה משהו מאוד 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 עדין, שבעצם הוא, בכלל המוות זה משהו שהוא למעלה מתפיסתנו, מה קורה שם מבחינה רוחנית, וכך גם הכתר זה משהו שהוא למעלה מתפיסתנו, במהות. ובעצם ההתכווננות של האדם בזמן הקבורה, אומר הרמ"ק, צריכה להיות לצד, לבחינה הזאת של הכתר, שיש בה איזשהו אלמנט שהקדוש ברוך הוא פונה למה שלמטה ממנו. וכשאנחנו ככה עוסקים בקבורה, מה שנקרא בחסד של אמת, אז... אז הדרך לקנות כאן את מידת החסד לעצמי, זה בתוך תהליך הקבורה הזה, להיות עסוק בהכרה, במודעות, לבחינת הכתר הזאת, של משהו שהוא לא נתפס, שיש בו איזושהי הופעה של רחמים. או במילים אחרות, בזמן הקבורה, אומר הרמ"ק, שאנחנו צריכים לעשות את הבלתי אפשרי. להתכוונן לזה שההתרחשות עכשיו קשורה לרחמים של הקדוש ברוך הוא. ל-13 מידות הרחמים. שתי המידות האחרונות, שתי הנקודות האחרונות שקשורות לקניית מידת החסד, השביעית, הכנסת כלה לחופה, ובזה נכללים כל צורכי הייחוד, שכל התפילות והייחודים הם סוד הכנסת כלה לחופה. ועיקרה בסוד התפילה מכמה מדרגות זו אחר זו. קורבנות, זמירות, תפילה מיושב, שבה קריאת שמר וברכותיה, אחר כך תפילה מעומד ושאר תיקונים הבאים אחריהם, הכל גמילות חסד אל החתן והכלה, לפקח על צורכיהם ותיקוני זיווגם. כן, אז כמו שאנחנו, כמו שדיברנו בפעמים הקודמות, אז הכנסת כלה לחופה גם כפשוטו, וגם במובן הרוחני של תהליך הזה, התהליך הרוחני שמתרחש, כאשר אנחנו אומרים את סדר התפילה, כמו שתיאר כאן, החל מ... קורבנות ועד לסוף תפילה במומד ושאר תיקונים הבאים אחריהם, שאר התהליך של תפילת השחר. השמינית, הבאת שלום בין אדם לחברו, שהם התפארת והיסוד, אדם וחברו, תפארת והיסוד, לפעמים התרחקו זה מזה, וצריך להשלימם ולתקנם, שיהיו שווים ונקשרים יחד באהבה וחיבה. וזה על ידי כישרון המעשה הטוב, שכאשר יהיה היסוד נוטה לשמאל והתפארת אל הימין, אז הם נגדים זה לזה, עד שהיסוד ייטל הימין כמוהו. וכאשר חס ושלום יש איזה פגם של אבון בעולם, אז יש שנאה נגדית בין שניהם. ואין ייחוד וקשר בין הספירות כלל. ועל דרך זה יהיה גם כן בין כל שתי ספירות שהם ימין ושמאל. בין החוכמה והבינה, או בין החסד והגבורה, או בין הנצח וההוד. צריך להכניס שלום ביניהם. והיינו הבאת שלום בין אדם לחברו. וכן בין איש לאשתו. דיינו היסוד שלום. בין התפארת ומלכות. וכל כיוצא בזה מדרכי שלום הוא גמילות חסד למעלה. כל עבודה שאנחנו עושים ומתאמצים כדי לעשות שלום בעולם, כדי לקחת שני בני אדם שכל אחד נוטה לכיוון אחר, ולעשות ביניהם שלום, פועל פעולה עמוקה של עשיית שלום למעלה, וזו לגמילות חסד. וכך אנחנו ככה עשינו סקירה של שמונת הנקודות
שבהם הרמ"ק חוזר ומפגיש אותנו עם דברים שאנחנו יכולים לעשות כאן בעולם הזה, ולהתכוונן להתרחשות הרוחנית הגלומה בהם, ובכך לקנות לעצמנו את מידת החסד. שלום.